נתחיל קצת את עניין של פורים. ידוע שחז"ל אומרים בכמה מקומות מרמזים לנו על המעלה הגדולה של פורים, שחז"ל אומרים עתידים כל המועדים להתבטל ופורים לא יתבטל, ועתידים כל הספרים להתבטל ומגילת אסתר לא. כל הספרים הכוונה למלבד חמישה חומשי תורה כמובן וספר יהושע. מדוע המעלה של פורים מאוד גבוהה? מדוע היא כל כך גבוהה העניין של פורים? יש ספר שנקרא ספר הדעה של בעל השם שבוע והחלמה, בחלק ב' הוא שואל שיהיה. הוא אומר, איך יכול להיות שכל המועדים יתבטלו? המועדים זה מהתורה, ושום דבר מהתורה, תודה רבה. שום דבר מהתורה לא עתיד להתבטל. התורה היא נצחית. אז איך זה יכול להיות שחז"ל אמרו, עתידים כל המועדים להתבטל? זו שאלה של בעל הלשם. ואז הוא מסביר שאין הכוונה כפשוטו. ודאי שאין הכוונה כפשוטו שהמועדים לא יתבטלו, אלא הלשם מסביר, נהפוך הוא. מה שהתבטל זה ימי חול יתבטלו, לא המועדים יתבטלו. הוא כותב בלשון הזאת, כמעט מילה במילה, הוא אומר, בכל יום ראשון יהיה פסח, כל יום שני יהיה סוכות, כל יום שלישי יהיה שבועות, וכן הלאה, עוצת כל ימי השבוע, והוא אומר, ושלא נחשוב שקדושת היום ראשון שזה פסח, זה יהיה כמו פסח של עכשיו. הוא אומר, הרבה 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 יותר, ועילוי רוחני הרבה הרבה יותר גבוה ממה של הפסח של עכשיו, וכן הלאה. הוא אומר, ועדיין, כל אלף השביעית, פורים יהיה רק פעם בשנה. מדוע? אומר, כי קדושת פורים נמשכת מהאלף השמינית. ההערה של פורים זה ההערה של האלף שמינית. ככה כותב הבעל השם שבוע והחלמה. אז כל העניין הזה באמת צריך להבין מדוע. מדוע העניין של פורים הוא כל כך גבוה. ואנחנו יודעים שלכאורה זה אפילו לא מהתורה. זה תקנה של נביאים. יש שתי חגים מעבר לתורה. אחד זה פורים שזה תקנת נביאים, וחנוכה זה דברי חכמים. ואנחנו רואים שדווקא דבר שהוא מדברי קבלה, מדברי נביאים, זכה להיות בכזה בחינה רוחנית מאוד גבוהה. ואיזו שאלה מאוד עמוקה, מה הסיבה? בעזרת השם, בהמשך אנחנו נראה את הנקודה הזאת. אבל יש, בכל העניין של פורים יש כמה וכמה נקודות, היום נתחיל ביסוד אחד, בעניין של פורים. פורים זה היה למעשה, כידוע, כל המאורעות של מגילת אסתר, הסיפור, אחשוורוש, אמן, זה בעצם היה הכנה לקראת בניין בית המקדש השני. כי עם ישראל, כשנחרב בית המקדש הראשון, עם ישראל יצאו לגלות של 70 שנה, וזה היה נבואה של 70 שנה. הייתה נבואה של ישעיהו הנביא, שעם ישראל יצאו לגלות, והגלות תהיה רק 70 שנה. לפני החזרה לארץ ישראל, אז היה את כל המאורעות של המגילת אסתר, ולמעשה, אומרים שהמאורעות מגילת אסתר, כל עניינם זה בעצם ההכנה, זה הדרך שהקדוש ברוך הוא הכין את עם ישראל לבניין בית המקדש השני. והמה נתלה, השנה שבה המה נתלה זה היה ג' 1405, וב-ג' 1408, זאת אומרת שלוש שנים אחרי זה, כבר הייתה עליית עזרה, והתחילו לבנות את בית המקדש השני. ולכן זה הכל בחינה של הכנה. קצת נסביר מה העניין של ההכנה, כמו שרבנו ארי כותב את זה בכמה מקומות, בעיקר זה בשער הכוונות, ועוד ספר שנקרא פרי עץ חיים, שזה למעשה שער הכוונות הישן. ושם הוא מסביר קצת את היסוד, מה היסוד של ההכנה, וזה חשוב ללמוד את זה, כי בעצם גם זה תמיד כך, וכנראה שגם אנחנו נמצאים בתוך איזשהו מהלך מאוד עמוק ופנימי, קשור למה שרבנו ארי כותב לעניין של פורים. ורבן נוערי מסביר שבכללות, באופן כללי יש שלושה מצבים שעם ישראל נמצא. כמובן שבפרטות זה הרבה יותר משלושה מצבים, אבל באופן כללי יש שלושה מצבים, ונגיד את זה איך לפי הלשון של רבן נוערי. בזמן הגלות עם ישראל נמצא, זה נקרא אחור באחור. אחור באחור, המושגים האלה, אף על פי שנותנים להם ציור גשמי, אבל כמובן שזה מושגים רוחניים, על מידת ההשגחה וההשפעה שהקדוש ברוך הוא משגיח על עם ישראל. אז אחור באחור זה אומר שיש השגחה על עם ישראל, יש השפעה על עם ישראל,
אבל נקראת באופן יחסי במיעוט, וזה זמן הגלות. כאשר היה בית מקדש ראשון והיה בית מקדש שני, אז ההשגחה וההנהגה על עם ישראל נקראת פנים בפנים. בדרך כלל המקובלים הם מראים את זה בצורה כזאת, הכנסת ישראל, השכינה והקדוש ברוך הוא אחור באחור, וגם יש סיבה וגם על פי הקבלה, שנקרא הם דבוקים אחור באחור, לאחר מכן השכינה באה פנים בפנים. הזמן של ההכנה זה נקרא זמן שבלשון המקובלים הוא מכונה או בשם שינה או בשם דורמיטה או בשם נסירה. זה שלושה מושגים שבעצם הם בשורש אחד, הם באים לתאר ולהסביר קצת, קרב לנו לדעתנו, את זמן ההכנה. הזמן ההכנה, אז מה, איך זה נאמר בלשון המקובלים? שכביכול יש שינה, קודש הבריחו כביכול ישן, ואז השכינה ננסרת ממנו, כוונה נפרדת ממנו, ואז יש זמן שהיא באה לפנים. הזמן הזה של השינה, של הדורמיטה, של הנסירה, רבנו ארי כותב בכוונות, הוא אומר, ואין לך זמן קשה לעם ישראל כמו זמן הנסירה. מדוע? שאז כביכול אין השגחה על עם ישראל. כביכול, כי כמובן, אנחנו אומרים, עם ישראל אומר, הנה לא ינום ולא ישן שומר ישראל. אבל מה המן אומר לאחשוורוש? המן אומר לאחשוורוש, ישנו עם אחד מפוזר ומפורד בין העמים. הגמרא במסכת מגילה ידוע, היא דורשת את זה, מה זה ישנו עם אחד מפוזר ומפורד בין העמים? אלוקיהם של אלה ישן. הוא ישן, אפשר לגזור עליהם עכשיו גזרות. ואחשוורוש קיבל את הטענה הזאת. את הטענה. עכשיו, נתבונן, מה בעצם המן אומר לאחשוורוש? אלוקיהם של אלה ישן. אם אתה אומר שאלוקיהם של אלה ישן, זאת אומרת קודם כל אתה מאמין בו, אתה מאמין בו. אתה מאמין בקדוש ברוך הוא, כי אתה אומר שהוא ישן, אתה לא אומר שהוא לא קיים, אתה אומר רק שהוא הולך לישון. אז אם אתה מאמין בקדוש ברוך הוא, אתה אומר, יש אלוקים לעם ישראל, רק הוא הלך לישון, לכאורה, מה זה נשמע בהסתכלות הראשונה, מה זה נשמע? אין שוטה שכמוך בעולם. מה זאת אומרת? אתה מאמין בקדוש ברוך הוא, רק אתה טוען עכשיו לאחשוורוש, אתה אומר לו סברה, אלוקים של אלו ישן. איך זה נשמע? זה נשמע הדבר הכי מטופש בעולם. כמעט ברמה של, אולי אפילו צריך איזה הפרעה נפשית אולי יש לו. איך אתה יכול לטעון כזאת טענה? אומר רבנו אריה הקדוש, שהמן היה קליפה וכל כך גבוה בכוחת הטומאה, שהוא אמר לאחשוורוש, הוא גילה לאחשוורוש סודות, הוא לימד אותו עץ חיים, שאר הכוונות הוא לימד אותו, שהוא אמר את אלוקים של אלו ישן. רבנו אריה אומר כך, והמן ראה מאכלות הטומאה כל אשר נעשה בעולם האצילות. זה לא היה דמיון, בזה הוא לא טעה, הוא צדק. ומה הוא טען? הוא טען עכשיו, הוא מסביר את זה לאחשוורוש. זה היה השיחה הזאת בין המן לאחשוורוש, זה צריך לדעת, זה היה שיחה ולימוד של עץ חיים ושאר הכוונות. ולא רק זה, יש עוד כמה דברים. אבל את זה הוא לימד אותו. ומה הוא אמר לו? הוא אמר לו, תדע לך, יש מצב, הוא לימד אותו שאר הכוונות, הוא לימד אותו, הוא אמר לו, תדע לך, יש מצב שההשגחה על עם ישראל מועטת מאוד, וזה נקרא שההשגחה ישנה, זאת אומרת, מתעלמת מעם ישראל, וזה זמן הנסירה. והוא אמר לו, והמן, כל זה כתוב בשאר הכוונות, והמן הסביר לך שבראש ואמר לו, תדע לך, הקדוש ברוך הוא רוצה לחזור להיות פנים בפנים ולבנות להם את בית המקדש. יש עכשיו זמן, יש זמן, שזה עת רצון, עת רצון לקליפה, ראווה דרעבין של הקליפה, ואם אנחנו נזכה לנצל, לתפוס את הזמן הזה, אנחנו יכולים להשמיד את עם ישראל. זאת אומרת, הוא האמין שבזמן הזה הוא יכול להשמיד את עם ישראל. וזו הטענה שלו, אלוקים של אלה ישן, בשאר הכוונות כתוב, אסטרולוג גדול היה וראה, מחלות הטומאה שבעולם הבריאה, כל אשר נעשה בעולם האצילות. כל כך גבוה הייתה הראייה של אמן. איפה הייתה הטעות שלו, זה אנחנו צריכים ללמוד, ולהבין איפה הייתה הטעות של אמן. אבל בזה שהוא טען אלוקים של אלה ישן, בעצם ממה הוא מתווכח? נשים לב, הוא לא מתווכח שהקדוש ברוך הוא קיים. הוא צודק גם שלא כלים של אלה ישן, כי זה עץ חיים של רבנו ארי, ושאר הכוונות טוען את הטענה הזאת, אז הוא צודק במה שהוא טוען. רק, מה הוא לא ידע? שאף על פי שהוא ישן, אף על פי שיש כזה מצב שנקרא שינה, שזה נקרא מיעוט ההשגחה, ורבנו ארי הקדוש אומר בלשון הזאת, ואין לך זמן של... עץ שרה וסכנה לעם ישראל כזמן הזה. ואנחנו ברוך השם מאמינים, מאמינים בני מאמינים,
יודעים שאף על פי שיש מיעוטי השגחה, ואף על פי שיש תהליך שנקרא נסירה, ושינה למעלה, בוודאי שהקדוש ברוך הוא לעולם לא עוזב אותי. ואין כזה דבר שהקדוש ברוך הוא יעזוב את עם ישראל. ואז יש שמירה מיוחדת, בזמן הזה של הנסירה, יש שמירה מיוחדת על עם ישראל. רבנו הארי מסביר, זה פרק שלם בשאר הכוונות, ההסבר הזה, אבל מה יוצא מדברי רבנו הארי? שיש הערה מיוחדת, הערה מיוחדת, והערה הזאת נקראת הערת יסוד אבא. והערת יסוד אבא בזמן הנסירה, במיעוט ההשגחה, היא שומרת על עם ישראל והיא לא עוזבת את עם ישראל. עכשיו, זה כל פעם שיש נסירה, דרך ההנהגה, שהערת יסוד אבא משגיחה על עם ישראל. מתי משגיחה? באיזה שלב? כאשר עם ישראל בגלות ויש אחור באחור, אין הערת יסוד אבא. כאשר השכינה באה לפנים ויש השגחה והנהגה של פנים בפנים, אין הערת יסוד אבא. אך ורק בזמן הנסירה יש את ההערה המיוחדת הזאת, ויש הרשות גדולה להסביר כיצד מתקיימת ההשגחה הזאת. אומר רבנו הארי הקדוש, מה היה הנס של פורים? מה היה הנס של פורים? הנס של פורים היה שבשעה שהשכינה חזרה להיות פנים בפנים, אף על פי כן המשיכה הערת יסוד אבא להעיר, וזה מתנה שהקדוש ברוך הוא נתן לעם ישראל, ולא רק זה, אומר רבנו הארי הקדוש, וזה עיר בהערה גדולה מה שלא הייתה מימות עולם. הוא אומר, בלשון הזאת, לא היה בשום שבת ולא יום טוב מבריאת העולם, לא הייתה כזאת הערה, שעיר הערת יסוד אבא, גם כשהשכינה חזרה להיות פנים בפנים. וכל מה שכתוב במגילה, ונהפוך הוא אשר ישלטו היהודים עם הבסוניהם, הכל בא מכוח ההנהגה הזאת של גדולת הערת יסוד אבא שעירה. עכשיו נראה איך זה מתקיים. איך זה התקיים במאורעות של המגילה? מתי זה התקיים? באיזה אופן זה התקיים הדבר הזה? דבר ראשון, אנחנו לא מבינים בהערות רוחניות. אין לנו מושגים. דברים רוחניים, צדיקים בעלי רוח הקודש. אבל יש כלל. יש כלל שרבנו הארי מלמד אותנו, וזה כתוב באריכות גדולה מאוד במפרשים ובתלמידי רבנו הארי. כנגד כל הערה רוחנית שיש למעלה, חייב להיות יהודי שכנגדו למטה. ואם יש הערה כזאת גדולה שנקראת הערת יסוד אבא, חייב להיות כנגדה צדיק שהוא בחינת יסוד אבא, שהוא ממשיך את כל הערה הזאת. ולולא הוא, לא תימשך הערה הזאת. אומר רבנו הארי הקדוש, מי זה הערת יסוד אבא? הערת יסוד אבא יש בכל דור ודור. כשמדי פעם יש הערת יסוד אבא בבחינה הרבה יותר בתוקף, הרבה יותר עוצמתית, הרבה יותר מהירה, וזה הולך כנגד בכל דור ודור, כנגד הצדיק של הדור. הצדיק של הדור הוא זה שממשיך את הערת יסוד אבא. בדור של מרדכי ואסתר, אומר רבנו הארי במפורש, כמובן מי זה היה הצדיק שהמשיך את הערת יסוד אבא? זה היה מרדכי. אז אומר רבנו הארי, בזמן הדורמיתא, אין לך שמירה על עם ישראל, אלא אך ורק הצדיק שומר על עם ישראל. זה הכוח היחידי ששומר על עם ישראל, בזמן הנסירה, זה רק הצדיק. בואו נסתכל, נתמנן בסדר של המאורעות של המגילה, מה קרה שם, מה היה הסדר. ביוד ג' בניסן, זה כתוב במפורש, ביוד ג' בניסן, זה היה ג' אלפים 405, סליחה, ג' אלפים 404, האמן הטיל פור, הפור, נשים לב, אתה רוצה, אתה מתכנן להשמיד, להרוג ולאבד, למה אתה צריך להטיל פור? אבל הוא מאמין בכוחות העזרה, בכוחות המזלות, הכוחים המזלות, לכן הוא הטיל פור. יצא לו שביוד ג' באדר זה זמן טוב, זה מה שאלה לו הפור, להשמיד, להרוג ולאבד. נשים לב, ומתי הוא מפיל את הפור? ביוד ג' בניסן. מתי הזה? עוד 11 חודש. זאת אומרת, זה יצא לו בעצם עוד 11 חודש מי"ג בניסן. הוא שמח שמחה גדולה. מה הייתה השמחה של אמן? הוא ידע שבזין באדר היה ההסתלקות של משה רבנו. הוא אמר, זה זמן טוב לגזור גזרות על עם ישראל. הוא ידע שמשה רבנו זה כוח הגנה גדול מאוד על עם ישראל. הוא אמר, משה רבנו הסתלק בחודש הזה את רצון. הגמרא אומרת, מה הוא לא ידע? מה הוא לא ידע, אמן? הוא לא ידע שבזין באדר גם נולד משה רבנו. היום הוא לא ידע שהיום ההולדת של משה זה בזין באדר. זה רק ככה אומרת הגמרא. הגמרא אומרת שמשה נולד בזין באדר, מה אנחנו מבינים בפשטות? מה פשט דברי חז"ל? פשט דברי חז"ל.
בזין באדר, משה, הייתה הסתלקות של משה רבנו, 120 שנה לפני זה, בזין באדר נולד משה רבנו. זה הפשוט של דברי חז"ל. אבל יש לזה עוד פירוש, לא סותר, פירוש נוסף. מה הוא לא ידע? שביום שהצדיק מסתלק, ביום הזה הוא נולד. אותו יום עצמו הוא נולד. מה הכוונה? הזוהר הקדוש אומר, גדולים צדיקים ממיתתם אשר בחייהם. וכל הכוח שלה, שמשה רבנו פועל עבור עם ישראל, כל הכוח שמשה רבנו פועל עבור עם ישראל, כל ימי חייו, כתוב בזוהר הקדוש, מתעצם לאלה או לאלה ביום פטירתו. הצדיק, הצדיק שעסק בתיקון נשמות ישראל בחייו, אחרי פטירתו, אז האחידה כותב בספר שהם גדולים, אומר האחידה, אחרי פטירתו הצדיק ממשיך לפעול את כל פעולתו, כמו שהוא היה בחייו, ויותר מאשר בחייו, כאשר אין לו כבר איתו מגבלות של הגוף, אז הוא יכול לפעול של עם ישראל הרבה יותר, והחידוש הגדול, שזה חידוש שכתוב בספר החסידים, רב קיבה איגר, וזה אחידה בשם גדולים, ויש עוד כמה פוסקים שמביאים את זה, וצדיקים כאלה חייבים במצוות גם אחרי פטירתם, כמו בחייהם, ויותר. בגן עדן הם חייבים מצוות, אם הם באים לעולם הזה, הם חייבים במצוות זה, כמו בחייהם. כל הפוסקים האלה כותבים את זה בצורה מפורשת. אז זה הייתה הטעות הראשונה של המן. המן לא ידע את גדולת הצדיק אחרי פטירתו. הוא לא ידע שהצדיק פועל בשביל עם ישראל אחרי פטירתו יותר מאשר בחייו. ואז זה היה ביוד ג' בניסן. הוא שמח, המן שמח שיצא לו לפי הבנתו, יצא יום טוב, באותו יום עצמו, ביוד ג' בניסן אותו יום, שמחת ליבו וחדוות נפשו, רץ לאחשוורוש. והוא עכשיו צריך לשכנע את אחשוורוש שהסכים איתו על הגזירה הזאת. ואז יש את כל השיחה, אלוקיהם של אלה ישר. דבר ראשון הוא טוען, את שמיעות של השגחה. דבר השני, מה הוא טוען? מה הוא אומר, הוא אומר לו? אחשוורוש, הגמרא במסכת מגילה אומרת, שאחשוורוש אמר לו, תתן לך להתעסק עם המשרה, זה לא פשוט. לא פשוט להשמיד, להרוג ולאבד. המלאכים פחדו להתעסק עם ישראל. אז מה אומר לו, אמר מלאך אחשוורוש, יש להם מצוות, יש להם חכמים. אומר, איזה מצוות יש להם? ואז כתוב בגמרא, שי פאי. וכולם שואלים, מה זה שי פאי שהמן טוען לאחשוורוש? הפירוש, שרוב הראשונים, מסבירים, זה ראשי תיבות. שבת היום, פסח היום. הם כל השנה טוענים שבת היום, פסח היום. מה הוא טוען בעצם? מה הוא טוען בעצם? הם אומרים, יושבים, היית פעם, המן מספר לחץ בראש, אתה יודע איך הם עושים בסעודת שבת? הם אוכלים שעתיים, שלוש, מביאים את הבשרים הכי טובים, את הדגים הכי טובים, ומה החוצפה שלהם? הם אומר לו, המן אומר לחץ, מה החוצפה שלהם? כשהם אומרים שזה לשם מצוות שבת. כלומר, זה לא מצוות שבת, זה מה שטען לו. זה לא פסח, מה הם עושים? זה תאוות אחינה גרדה. הם בעלי תאווה, רק מה, הם פישו את התאווה שלהם בתירוצים ובמלבושים, כי בכל הם עושים מצווה. מה עושה, מה בעצם המן עושה? הוא מקטרג על המצוות של עם ישראל. זה ההבדל בין המן, שהוא קליפת המלאק, לבין הקטרוג הרגיל. כי בדרך כלל, מה מקטרגים על עם ישראל? שהסמך מהם עולה לקטרג עלינו, מה הוא מקטרג עלינו? על העבירות שאנחנו עושים. במה שונה המלאק מהקטרוג הרגיל? הוא מקטרג גם על המצוות שלנו, לא על העבירות שלנו. על העבירות הוא מניח את זה לכוחות יותר נמוכים. החידוש של המלאק, שהוא מקטרג על המצוות, ומה הוא מקטרג? הוא אומר, תראה, הם אומרים ששבת, עושים את זה לכבוד השם, לשם קידושה, הם אומרים גם לשם איכות קודש, הבריך ובשכינתה, לפני כל סעודה, רק השעתיים יושבים, לא מפסיקים לאכול בשר, ודגים ובשר, ושרים שירים כאילו, זה הכל תאווה בפילה. הוא מקטרג על המצוות של עם ישראל. אז, בגלל שהוא מקטרג על המצוות של עם ישראל, זה מה שכתוב בגמרא, במסכת מגילה, אמר רובה, אין לך בעל לשון הרע כמו המן. מה רובה מתכוון לשון הרע? זה הכוונה של רובה. רובה מתכוון להגיד, הלשון הרע כוונה שהוא מקטרג על המצוות של עם ישראל. כנגד שתי הטענות האלה, אף אחד לא יכול לעמוד כנגד שתי הכתובים האלה, רק הצדיק של הדור, רק מרדכי יכול לעמוד כנגד שתי הטענות האלה, ומה מרדכי בעצם עכשיו צריך, כדי, הקטרוג הוא למעלה,
הוא צריך לבטל את הקטרוג למעלה. איך הוא מבטל את הקטרוג למעלה? לגבי אלוקים של אלי השן, הוא בעצמו, בהערה שלו מוכיח, ותראה נראה איך זה מתקיים, הוא בעצמו מוכיח בהערה שלו של אלוקים של אלי לא ישן. נכון? יש מיעוט ההשכחה, שנקרא אצל המקובלים שינה, אבל זה לא ביטול לשמירה על עם ישראל, כי אין ביטול של שמירה על עם ישראל. רגע זה מציאות של ביטול. ומרדכי, בעבודה שלו, מוכיח בעצם את המשכת השמירה על עם ישראל. זה נקודה אחת. נקודה שנייה, וזה הקושי הגדול. אמר, רגע, למצוות של עם ישראל. הוא אומר, המצוות הם לשם שמיים. עכשיו, נגיד שזה חסר היגיון, זה לא חסר היגיון. יש היגיון במה שהוא אומר. וכי, אנחנו נגיד, שכל מצווה שאנחנו עושים, נקייה לשם שמיים, אין לנו אינטרסים, אין לנו פניות, אין לנו מידות לא טובות, אין לנו תאוות של העולם הזה. הרי אנחנו מודים על האמת, יש לנו. כדי לבטל את זה, זה כתוב, אבני שכר כותב את זה. כדי לבטל את זה, הוא צריך להוכיח שלא רק שהמצוות של עם ישראל זה לשם שמיים, אלא זה הצדיק כנגד קליפת המלאק. אפילו העבירות של עם ישראל זה לשם שמיים. הוא מוכיח אפילו שהעבירות של עם ישראל זה רק מאונס, ולא רוצים באמת את ולא רוצים את העבירות. אז הוא צריך להוכיח את זה. לכן, המרדכי בפעולה שלו, הוא היה צריך לעשות שתי עבירות, ולהוכיח ששתי עבירות האלה לשם שמיים. מה שהוא עשה. אז זה למעשה, זה כל זה היה ביוד גימל בניסן, כשאמן בא והוא קיבל את הטבעת המלך, המלך השתכנע, כל המשלח שכנע את החשבורוש, ואז הוא נתן לו את הטבעת המלך, הוא אמר לו, הכסף נתון לך, העם נתון לך. ואז הוא כתב את האגרות, החתומות בטבעת המלך, להשמיד, להרוג ולהבין. זה היה ביוד גימל בניסן, ומיד שלח את השליחים לכל העולם. עם האגרות. ביוד דלת בניסן. עכשיו, מה שאנחנו רואים, זה סדר הזמנים, כולם מסכימים על סדר הזמנים הזה, יש מחלוקת, אבל זה רש"י ורוב הראשונים כותבים את הסדר הזמנים הזה. ביוד דלת בניסן בבוקר, אסתר, מה אסתר עשתה ביוד דלת בניסן בבוקר? מה עושים? מה המסכם עשתה ביוד דלת בניסן בבוקר? חוקרים את החמץ. היא עסקה בשרפת חמץ, אסתר, היא שרפה את החמץ. ואז, מרדכי שלח לאסתר את התח, שכתוב במדרש של דניאל, ולספר לה על כל מה שקרה. הוא אמר לה, לכי למלך, ותפעלי לי ביטול הגזרה. מה היא אמרה לו? איך אבוא למלך אשר לא קדעת? אפילו נקראתי למלך, זה 30 יום. ברגע שהמלך לא קורא, ומישהו מגיע למלך בלא רשות, אסתר אומרת למלך מרדכי, אחת דתו להמית, איך אבוא למלך שלא כדעת, וזה 30 לא נקראתי למלך, אם אבוא למלך, אחת דתו להמית. מה מרדכי אומר לה? אומר לה, מי יודע אם לא לעת כזאת הגעת למלכות, ואם לא תלכי למלך, את ובית אביך תובדו, וישועת אבוא לעם ישראל ממקום אחר. אסתר שומעת את זה, היא לא יכולה להתנגד למרדכי. ומרדכי, עד שהוא בעלה, הוא הצדיק של הדור, היא חייבת לשמוע בקולה. אומרת, אני אומר לו, ובכן, אבוא אל המלך שלו כדת, וכאשר עבדתי, עבדתי. וצומו עליי 3 ימים, וגם אני ונערותיי נעשה כן. השיחה הזאת, כל הדו-שיח הזה, מתי זה היה? ביום ד' בניסן, בבוקר. כשהיא אמרה לו, צומו עליי 3 ימים, כשהיא אמרה לו את זה, יש לי צומו עליי 3 ימים, מתי התכוונה שהתחילו את התענית? מיד. מיד עכשיו. עכשיו היא אומרת לו, תכריז את התענית עכשיו. ביום ד' בניסן, מיד התחילת התענית. מה זה אומר? זה אומר, המאורע ההיסטורי שקרה רק פעם אחת ממתן תורה. מה זה? מרדכי ובית דינו, ביטלו את ליל הסדר בשושן, באותו שנה. וזה בעבור מרדכי, זה העבירה שהוא עשה מרדכי. שהוא ביטל לעם ישראל את ליל הסדר. והדבר השני, מה הייתה העבירה השנייה של מרדכי? זה אמר לאסתר. אמר לאסתר, לכי אל החשברוש ותפייסי אותו בכל
שאפשר, תקבלי את הגזירה. ואם ירצה אותך, אז תהיה איתו. הוא ציפה עליה את הזה. על זה, הגמרא אומרת את זה, שאסתר אמרה, זה, אלא אסתר אמרה, וכאשר עבדתי עליה. מה הכוונה כאשר עבדתי? כאשר עבדתי מבית אבא, שקחתי לארמון הזה, חמש שנים מבארמון, 4.5 שנים מכבר בארמון, היא אמרה למרדכי, עכשיו אתה שולח אותי לרצות השברות. אז אם כך, כאשר עבדתי, עבדתי, כאשר שנעבדתי מבית אבא, שתרשת להיאבד גם ממך, אני אעשה לך. אבל זה הוא אמר לה, זה מרדכי אמר לה, אם לא תלכי, את עבדת. עליה את, ה, את, ה, את, ה, את ההליכה הזאת. שואלים בזה הרבה שאלות, הרבה שאלות יש בדבר הזה, ולכאורה, הטענה, מה הייתה הטענה שלה? שתיאבד ממרדכי, שתיאסר על מרדכי. אז אם אני צריכה ללכת לאמן, אז אני אסר. לכאורה, איזה סברה הייתה להגיד כנגד אסתר? לא תאסרי. למה לא? למה שלא תאסר? היא אנוסה. ומרדכי כפה עליה. זה נקרא אונס. לכאורה זה נקרא אונס. אז זה המעריק, רבי יוסף קולון, ספר שנקרא שורשי המעריק. אז הוא כותב שמה שזה לא נקרא אונס. זה אונס, מה שמוגדר האונס זה רק שזה בא מצד האיש. סיבתי לא נקרא, ככה אומר המערכת, אבל צריך לדעת שיש איזה פרק, לא מסכימים עם זה. לכאורה, שהיה מפורשת למערכת, מהמגילה, שהיא אמרה, והתאום שלה למגילת אסתר, שיש סיבתית, שהייתה הסברה של אסתר, לא הסכים איתה עם הסברה הזאת, רק מבין שזה לא זמן עכשיו להתווכח, אמרה לה, תתחיל, אל תתווכח. אבל באמת זה אולי מסכים אותה. הרב עובדיה קצת כזה. לא עושה את זה ודאי, אבל יש קצת כזה. על כל פנים, מתי היא הלכה לאחשוורוש? אסתר הלכה לאחשוורוש. זה היה בתקווה בניסן בפורים. ופה, על זה יש מחלוקת ויכוח בין המפרשים. מדוע? כתוב, והיא ביום השלישי, ותלבש אסתר מלכות, ותעמוד נוכח הצהר בית המלך הפנימי. אז זה הוויכוח, כי אם אתה אומר שזה יום שלישי, יום שלישי ממתי? אם אתמול היא אמרה לו, צומו עליי 3 ימים, אז אנחנו היינו, בפשטות אנחנו יודעים שזה יום שלישי ממתי, מיהודה לבית ניסן, אז שהיה עדו שיח בין מרדכי ואסתר. רש"י כותב לו, זה לא יום שלישי מיהודה, זה יום שלישי משליחת העקרות, י"ג, אחרי זה ט"ו בניסן בבוקר. ואז היא הזמינה את מרדכי, את אמן, את אחשוורוש, למשתה שיהיה באותו יום, ואז הם היו במשתה שלה, וזה היה בטת ו' בניסן, ביום טוב ראשון של פסח. כשאחשוורוש שאל את אסתר, אסתר, מה שאלתך ומה בקשתך? אמר לו, יבוא המלך ואמר למשתה אשר אצא מחר, ואומר למלך, שאלתי ובקשתי, מתי זה? איזה יוצא שהמשתה השני, מתי? תזיין בניסן, זה יום הראשון של חול המועד. כשהמן יצא מארמון המלך, מהמשתה הראשון, כתוב ויצא המן שמח בטוב לב, ואומר המן בליבו, לא הזמינה המלכה, רק אותי ואת המלך. למשתה. מרגיש חשיבות גדולה מאוד. כשהוא יצא מארמון המלך, את מי הוא פוגש? את מרדכי. מרדכי מחכה לו, ארמון המלך. ומה כתוב? כל העולם מתבטל עכשיו לאמן, הוא רק עולה מדרגה לדרגה, יותר חשוב, עוד יותר חשוב, אמן, וכתוב, ומרדכי לא קם ולא זע. מרדכי לא קם, וימלא אמן חמה, זה שהוא לא קם ולא זע, וימלא אמן חמה, הולך הביתה וסיפר את זה, זרש באהבה, מה אעשה למרדכי? אמרת לו זרש, שיהיה את הכישוף, בשאר הכוונות, הייתה מחשבה יותר גדולה מכל הזה. מכל היועצים שלו. יאמרו, תעשה עכשיו עץ 50 ממה, תלך למלך. עכשיו תעשה את עץ 50 ממה, תלך למלך ותגיד את מרדכי.
אומר רבנו הרי הקדוש, מה היה כל כך קשה לאמן, שבימלא אמן חמה. אתה יסבת את זה להשמידו לרק. לפי הבנתו, עוד מעט אתה מצליח בכל המלא שלך. למה אמן כל כך לקח את זה ללב, שמודכה אלוקר ולא זה, ממלא אמן חמה, הוא בא הביתה, והוא מתייעץ מיד, מה עושים מודכה? מה יפריע לו כל כך? אומר רבנו הרי הקדוש, מה הוא ראה? מה הוא ראה? הוא ראה הערת יסודה שלא נותנת לצאת מן הכוח אל הפועל. הוא הבין, המען הבין, שכל אור חי, אי אפשר לפעול שום כזה על עם ישראל. את זה הוא ראה את הדבר הזה. אבל עם ישראל לא ראה את זה, הוא ראה. הוא ראה את הכוח של הצדיק, הוא ראה את הכוח של הצדיק, יותר מאשר אפילו עם ישראל ראה את הכוח של הצדיק. לכן, כל ההצעה הזאת הייתה. ואז עשה עץ המשהו, אם נתבונן, יש עץ 50 אמה, מה זה 50 אמה? כמה מטר זה 50 אמה? בערך 24 מטר, זה בניין של 8 קומות. אז הוא חשב לארגן מיד עץ שאורכו בניין של 8 קומות. אכפת לך לתלות אותו של 10 אמות, מה אתה עכשיו צריך לתרוע? איפה תביא בכלל כזה עץ? להציג עץ שאורכו, עץ ארוך, מאיפה אתה הולך להציג את זה? מה העניין, ההקפדה, אומרת לו, לך תביא עץ, תעשה עץ 50 אמה ותתלה את מרדכי עליו, מה העניין הזה? אבל המושג אמה, בלשון הקודש ידוע שיש לזה שתי משמעויות. משמעות אחת של אמה זה מידת אורך, המשמעות השנייה זה היסוד, זה בעצם השפעה, כל אמה זה בחינה של השפעה. אומר רבנו הרי קדוש, מה זה לשמרה לאמה? לך תעשה עץ 50 אמה, עץ שגובו של שורשו, בשאר ה-50 של אטומה, וככה תוכל לבטל את מרדכי. רק על ידי זה תוכל לבטל את מרדכי. ואומר רבנו הרי, והיא צדקה. באמת, עץ של 50 אמה, בשאר ה-50 של אטומה, זה כזה כתרוג גדול, שאתה יכול לבטל חס ושלום, היה יכול לבטל מרדכי. ואז, כשהגיעו למצב שבו אפשר לפגוע בצדיק, פה הקדוש ברוך הוא נכנס לתמונה. ברגע שרוצים לפגוע בצדיק של הדור, שם הקדוש ברוך הוא כבר מתערב בזה. מה הייתה ההתערבות של הקדוש ברוך הוא? כשהמן בא לאחשוורוש, איך זה מתחיל הפרק? זה פרק ו' במגילה, איך זה מתחיל? בלילה הוא נדדה שנת המלך. אומר רבנו הרי הקדוש, מה הכוונה בלילה הוא נדדה שנת המלך? מה המשמעות הפנימית? אומר. הרי זמן הנפירה, איך הוא נקרא? שינה, דורמיטה. שינה ודורמיטה זה בלשון לטינית, דורמיטה זה בלשון לטינית שינה. זה זמן של השינה. ומה זה המילה נדדה שנת המלך? המילה נדדה מה זה? עברה שנת המלך. עברה שנת המלך. הוא אומר רבינו הרי קדוש, בשעה שהמן בא לאחשוורוש כדי להגיד לו, תתלה את מרדכי, באותה שעה שהוא הגיע לחצר, בלילה הוא נדדה שנת המלך, האור העליון התעורר מהשינה, חזר להיות פנים בפנים. ואז ברגע שחזר להיות פנים בפנים, קראו בזה בעצם שלושה ניסים. אחד, שבאותו רגע של הקטרוג של עץ 50 אמה, היה התעוררות מהשינה, ובעצם מה שהמן רצה להרוויח, בזמן השינה, התבטל באותו רגע שנדדה שנת המלך, וזה נס ראשון, זה קרה באותו רגע. הנס השני, שערת יסוד אבא, שזה הרע רוחני, מאוד מאוד גבוהה, היא צריכה להתבטל. כל פעם שיש את כל המהלך הזה, היא מיד מתבטלת. באותו יום, היה נס שלא התבטלה. היא המשיכה לעיר גם שהיה פנים בפנים. זה נס שני, נס שלישי, שגם היא לא הייתה בתוקף רגיל, אלא הגדיל את ההערה הזאת, הקדוש ברוך הוא הגדיל את ההערה הזאת מאוד מאוד, שעל זה, על ההגדלה הזאת נאמר, רבן אורי כותב, מה שלא היה מבריאת העולם, ולא בשבת ולא ביופיה ולא בשום חג. בשום זמן לא היה כזה. תוקף של הערה. ברגע שהתגלתה הערה הזאת, פה נלמד יסוד מאוד גדול. ברגע שהקדוש ברוך הוא משנה את ההנהגה למעלה, מיד זה יורד למטה והופך את כל העולם. ואף אחד לא מבין את זה. הטבע אף אחד לא יבין את זה. לא, מדוע? הרי, מה כתוב כמה פרקים לפני זה? פרק ג' או ד' פרק ג' מה מקרה? מה כתוב? ויגדל המלך את המן. זה כבר היה כמה שנים לפני זה. לפחות 3-4 שנים לפני זה, ויגדל. אמן, אין אף אחד חשוב בממלכה חוץ לחשוורוש, אף אחד לא חשוב אותו.
איזה תקנה יש, איזה חוק יש בממלכה, כל מי שרואה את המה צריך להשתחוות, יש יותר גדולה מזאת, עכשיו אנחנו מדברים על ליל תת זין בניסן, זה בין המשטר הראשון למשטר שני, הרי לפני יומיים וחצי, ביוד ג' בניסן, אתה נתת לאמן את הטבעת, אמרת, הכסף לתת האחרון לתת, תעשה מה שאתה רוצה, אתה עוד יותר נותן לו כוח, היום היית איתו במשתה ביחד, ואתם החברים הכי קרובים בעולם, איך שאמן מגיע לך שמרוש, מה כתוב במגילה, מה שואל אותו, הוא לא נותן לו לדבר לך, חשבה שמה אתה לא נדבר, מה הוא שואל אותו, מה לעשות לאיש אשר המלך חפץ בעיקרו, אמן אמר לו את כל הטקס, ואז מה הוא אומר לו, קח את מרדכי ותעשה לו את כל זה, הרי איך זה יכול להיות, איך זה יכול להיות, שאתה, האיש שאתה, אתה רוממת אותו, הכתבת אותו בממלכה, בכל העולם, בעצם ממשלתו על כל העולם, יותר מכולם. זה האדם הכי קרוב אליך, היועץ הכי קרוב אליך, אתם בסעודה עם המלכה יושבים יחד. נתת לו את הבת המלך, נתת לעשות הכל. ברגע אחד, ברגע אחד, אתה משפיל אותו כזאת השפלה, אתה יודע, על י' ג' בניסן, על מי הוא דיבר? להשפיל להרוג, על עם ישראל. הרי אחשוורוש ידע שמרדכי הוא יהודי. איך אתה נותן לו עכשיו שיהיה הבלן והמשרת של האויב הכי גדול שלו. איך זה יכול להיות, איך זה יתהפך? ואם אנחנו מסתכלים על הפשט של הדברים, זה צריך לקחת את אחשוורוש ולאשפז אותו במחלקה סגורה, אין לו מקום אחר. אז לכאורה זה שיגעון, זה שיגעון גמור את הדבר. הכל נלמד יסוד עצום, נורא. ברגע שמשתנה הנהגה למעלה, באותו רגע כל המציאות למטה מתהפכת. ואף אחד לא יכול להסביר את זה. בפשט אין איזה הסבר. כי ההסבר זה השינוי שלנו מיד מתעורר כזה אור של רחמים על עם ישראל, שהכל מתהפך לטובת עם ישראל, ברגע אחד. בלילה זה אותו רגע שהתעורר סתם מהשינה, כמה זה נקרא, התעורר המלך משנתו, לשמור על עם ישראל, באותו רגע הכל מתהפך, כל הבחינה מתהפכת. וזה בעצם, רק הצדיק יודע את המלחמות האלה. וחוץ מהצדיק אף אחד לא יודע את הסוד של המלחמות האלה, עשה הכל. מיד, כבר בבוקר, כבר אחרי כל הביזיון שעשו לאמן, כבר תלו את המן. כתוב במדרש, את הבשר שלו, כתב תפילה, שזה היה בשר מאוד טעים לעופות, אז תוך רגע אחד זה כבר כזה התפתחות, זה הכל ניסים. עכשיו נתבונן בכמה נקודות מתוך העניין. בזמן הנסירה, כמו שרבנו הרי מלמד אותנו את היסוד הגדול הזה, שרק הערת יסוד האבא מהירה, זאת אומרת שבעצם כל מה שאדם יעשה, בשמה נסירה, כל מה שאדם יעשה בלימוד התורה, בתפילה, במצוות, שכר, כשהיהודי מקיים מצוות יש לו שכר, אבל שמירה בזמן הזה, בהתעלות רוחנית בזמן הזה אין אפשרות. למה? כי זה באמת לא מהיר. אותו זמן, בזמן הנסירה, כל הבחינות האלה זה לא מהירות. כל החבל, וכל השמירה שיש על עם ישראל בזמן הנסירה, זה רק על ידי הצדיק. זה רק הצדיק שומר על עם ישראל. והצדיק, יכול להיות שעד זמן הנסירה, הצדיק הוא נעלם לגמרי. זה יכול להיות האור הנעלם. במפרשים של שאר הכבוד מסבירים את זה. כי רק נשמתו מתגלית בזמן הנסירה. עד כדי כך, אחד מגדולי מפרשי שאר הכבוד, ספר שנקרא באתי לגנים, שואל את השאלה רגע, כל הערת נשמת מרדכי הייתה מההערה של יסוד אבא בזמן הנסירה. זמן הנסירה התחיל כמה זמן קצר לפני המאורעות של המגילה, והמן ראה את זה ובא לגזור את כל הגזרות. הוא ראה את כל זה. עד כדי כך שהבתי לגני שואל שאלה, אז איך הוא חי לפני זה? אם הנשמה שלו עכשיו מתגלית, אז באיזה, בכלל מאיפה מרדכי היה לו חיים לפני זה? שאלה של המפרשים. אז הבתי לגני מסביר, שכמובן שלצדיק, צדיקים גדולים, לכל יהודי, אבל לכל לצדיקים גדולים, יש כמה שורשים. אז הוא לא חי את השורש של ההערה הזאת, עד אותו רגע. באותו רגע, שעכשיו צריך להיות נסירה, התגלות הערה של סוד אבא, מתחדשת בנשמתו, הערה חדשה לגמרי. כי זה כל זה, זה תירוץ של הבתי לגני. אז עד הרגע הזה, מרדכי צדיק, הוא תלמיד חכם, חשוב, אבל הוא לא, זה לא מרדכי שמתגלה, זה לא תוקף האור שמתגלה בזמן הנסירה. לכן עד הזו נעלם. מי שיודע או זוכר,
לפני שנים, על השול, במאה שערים, עד בערך 30 שנה, מה היה השלט? היה שלט גדול, היה על הקיר, היה שלט על הקיר. מה היה כתוב? איך קראו לשול של מאה שערים? האור הנעלם. אז היה, זה היה, רבנו היה אור הנעלם. בכל הבתי כנסת בארץ של ברסלב, לפני 30 שנה ומעלה, היו מחפשים באמצע שבוע מניין, בבוקר זה היה תמיד, אני זוכר את זה בבני ברק, שהייתי אז גר בבני ברק, זה תמיד היה, הגבאי של הכנסת תמיד עמד בחוץ, והיה מחפש עשירי למניין. עכשיו, בכנסת המרכזי של בני ברק, מתי היה גאוות יחידה לברסלב, ומתי זה היה? בליל שבת. ליל שבת זה היה המניין הכי גדול, אז היה גאוות יחידה. לפני 35 שנה. כמה היה במניין הזה? מה שהבזמסת היה מלא. 25 שנה. זה היה ברסלב. 4 בתי כנסת של ברסלב בכל הארץ, ופתאום, אנחנו בתוך התהליך, אנחנו לא שמים לב. פתאום, סכר, מים רבים לאורו לחבות את האהבה, בכל מקום, אתה עולה ומתפשט ומתפשט, זה לא טבעי. זה קרוב ל-200 שנה, זה היה, כל חסידות ברסלב היו כמה עשרות אנשים. ופתאום זה, מדוע? מדוע? זה הזמן של הנצירה. ברגע שנכנסנו לנקודה של הנצירה, יותר ויותר מרגישים שאין חיות רק על ידי הצדיק. וזה אפילו גם רואים שאנשים, שקודם לכן, לפני הנצירה, ברוך השם, הלכו בדרכים טובות, תורה, בתפילה, בעבודת השם, פתאום מרגישים איך הכל נסגר, זה הכל תהליכים שקורים בתוכנו, ומתחילים לחפש את נקודת החיות. ואז, זה מה שרבנו אמר, לעתיד לבוא כל העולם עם ברסלב, הוא התכוון על הזמן הנסירה. רבנו ראה שחייב להיות נסירה, לפני כולו חייב להיות נסירה. וזה נסירה, וזה כתוב בספר, אני כתוב, שזה הנסירה הכי גדולה מבריאת העולם. למה זה הנסירה הכי גדולה? מה הסיבה של הנסירה הכי גדולה? כי הפנים בפנים, שיהיה בזמן שהתגלה משיח צדקנו, זה כל כך גבוה, אז עומק, הסתרת הנסירה היא כפי עומק, כפי העניין של הגילות שצריך להיות בזמן שיהיה ייחוד פנים בפנים. לכן זה, ורואים שנביאים, תנאים, חז"ל, ראו את כל זה, לכן הם דיברו כל כך על העקבת את המשיחה. כל ההסתרה והניסיון הגדול של העקבת את המשיחה זה, בגלל עומק הנסירה, עומק ההסתרה שצריך להיות בנסירה שלפני הגאולה. וזה בעצם היסוד, השורש של... שכל העניין של העקבת את המשיחה. מה שאנחנו רואים, דבר ראשון, מה שמחזיק אותנו, בזמן הזה, זה רק הבחינה של הצדיק. אז כשעוזים בצדיק, אז הוא יכול להיות את האדם לתורה ותפילה. זה כבר הוא פותח את הכל. אבל זה חייב לעבור דרך ההתקשרות עם הצדיק. לכן, לא היה עוד דור, ועוד לא היה דור, של כל כך הרבה התקרפות והתקשרות, לרבנו, לרב, לתלמידים של רבנו, הסיבה היא כזה, אז אנחנו מקווים שאנחנו לא נצטרך לסירה, כבר זהו, אנחנו אומרים שצריך את החובה, אנחנו מקווים שמסכימים איתנו גם בשמיים, עם הנקודה הזאת, זה כבר נראה ש... מה עוד יכול להיות? אבל יהיה רחמים בעזרת השם. אבל זה, כל זה זה נקודה של הנסירה, ונקודה אחת, למה זה צריך להיות בצורה כזאת, למה ההכנה צריכה להיות בבחינת הסתרת פנים כל כך גדולה לפני הגילוי הגדול, שזה, קודם כל זה כלול בדברי רבנו, הירידה תכליתה עלייה, כל שחייב להיות ירידה לפני עלייה. ובאמת, כמה שאנחנו יכולים להבין באמת למה, למה צריך להיות ירידה כל כך גדולה לפני עלייה, וככל שעלייה יותר גדולה, ככה צריכה להיות ירידה יותר גדולה. ובאמת מה הסתרה? זה שמעתי את זה שאני מאדמור מפרסטוב, כלומר, שעיקר ההכנה לגאולה, ולפי מדרגת הגאולה, ככה צריך להיות מדרגת ההכנה, זה העיקר ביטול מידת הגאווה. אי אפשר לבטל בשלמות את הגאווה, רק על ידי הנסירה וההסתרה עצמה. כי בהסתרה ובנסירה, אדם הוא רואה שאם הקדוש ברוך הוא לא עוזר לו, הוא יכול לכפר עוון, איפה הוא יכול להיות. עכשיו, עומק הנסירה, עומק ההסתרה של הנסירה, זה עד כמה הביא את האדם למעלה, איך שהוא חסר בונים. וזה בעצם
המהות הפנימית של כל מה שקורה עכשיו, שאנחנו רואים, ואם כל אחד יתבונן, כל אחד בדרכו, בנתיב הפרטי והמיוחד שלו, רואים היום שקדוש ברוך הוא מביא כל אחד למקום של חסר אונים. אדם אומר זו, ברגע שאדם אומר את הנקודה הפנימית, אני לא יכול, אני לא יכול יותר, באותו רגע מתחילה הגאולה של בן אדם. הגאולה שלנו מתחילה מנקודה של הנקודה של החוסר אונים, וכל זה למה? למה הקדוש ברוך הוא צריך להביא אותנו לזה? כי זה, רק בדרך הזאת יש תיקון שלם לגאווה שנכנסה בנו בחטא אדם הראשון. רק על ידי הבחינה הזאת, שאתה מבין, כי בחטא אדם הראשון, מה הנחש אמר לחווה? והייתם כאלוקים, תבראו עולמות. נכנס בנו יצר הרע, והייתם כאלוקים. והייתם כאלוקים, זה לא שאני לא רוצה לעבוד את הקדוש ברוך הוא. והייתם כאלוקים, אני רוצה לעבוד את הקדוש ברוך הוא. אבל אני רוצה שכולם ידעו שאני עובד את הקדוש ברוך הוא, ואשרי הקדוש ברוך הוא שיש לו כזה צדיק בדור. שהקדוש ברוך הוא יכול לזה, ישראל עשר בך התפאר, בי ראוי להתפאר, אני לא מרגיש. תראה מה אני עושה, תראה מה אני פועל, זה לא פשוט. אני לא אלך לפרסם את זה. אני לא אפרסם את זה בכל הדור, כי זה גאווה לפרסם. אבל אם יהיה להם זכות, אז הם ידעו. לא יודע, זה רק עניין של זכות, שידעו בעצם מה כוחותיי ומה אני פועל בשביל עם ישראל במסירות נפש שלי. זה נקרא השורש של הגאווה של הפירוד. ואי אפשר לבטל את השורש רק על ידי שאדם עובר מצבים של חוסר אונים. ואז כשאדם עובר מצבים של חוסר אונים, מה הסכנה הכי גדולה במצב הזה? הסכנה הכי גדולה זה שאדם יתייאש. הוא אומר, ניסיתי כל כך הרבה פעמים, אני רואה שאני לא יודע, אני זהו, בסדר. הוא אומר לה, הקדוש ברוך הוא, השם, אתה אמת, התורה אמת, המצוות אמת, הכל אמת. אבל אני רואה, אני מנסה כל כך הרבה פעמים ללכת, להיות צדיק, ללכת בדרך התורה, אני לא יודע, כל פעם שאני מתקרב, כל פעם שאני קצת עולה, זורקים אותי את כל המדרגות. מה הולך פה? באמת, אנחנו מטבענו, האדם מטבעו, מה היה קורה לו? בסדר, חודש מתחזקים. חודשיים מתחזקים, שנה מתחזקים, שנתיים. אדם, אחרי שנתיים, מה אדם יגיד לעצמו? כל אחד, מה יגיד לעצמו? אי אפשר. זה מציאות בלתי אפשרית. עכשיו, מי עשה את המציאות הזאת? בעולם. אז קודם כל, זה בלתי אפשרי, וגם מתחילים, אדם מתחיל להתייעש שהוא יכול, ולא רק זה, לא רק שהוא מתייעש שהוא יכול, מה עוד נכנס בתוך לב האדם? כעס. מה הולך פה? מה זה, אני מוסר פה את הנפש שנתיים, אני עולה שלוש שלבים, הכל נשבר ואני יורד 10 מדרגות למטה. קמתי, בניתי את הסולם מחדש, חיברתי את השלבים, התחלתי לטפס, טיפסתי 6 שלבים. 6 שלבים, נפלתי עכשיו 20 קומות למעלה. אחרי כמה פעמים, האדם בהכרח אומר, אי אפשר באמת לעבוד את הקדוש. קרה בדרך נכונה. והקדוש ברוך הוא עשה את המציאות הזאת, אני כועס עליו. ופה מתחיל כבר להיות, פה מתחיל להיות שיקוח פנימי בין הנשמה לבין הקדוש ברוך הוא. ופה, בלי הצדיק, אנחנו לא היינו יכולים להבין שבעצם, העלייה והירידה 1,000 פעמים, אבל נתן אומר, זה מופיע, באמת כתוב בפסוק 7 יפול צדיק וקם. אנחנו, כל אחד יכול להעיד שבשבוע האחרון היה לו יותר מ7 פעמים. מה זה, זה לא, זה פסוק לא מדויק, אולי זה טעות בפסוק. אבל נתן יושב את זה. נתן אומר, 7 כפול 10,000. רק לא רצה, הפסוק לא רצה להגיד את זה במפורש, שאדם לא התייאש, זה הרמז. צריך את הליקוטי הלכות להבין שזה 7 כפול 10,000 פעם, ליפול צדיק וקם. אבל הצדיק נותן לנו כוח, באיזה בחינה הכוח שנותן לנו? זה בדעת איך להסתכל על זה נכון. כי כל הנקודה זה רק בדעת איך להסתכל על זה נכון. כי אם אדם מבין שגם העלייה שלו וגם העלייה שלו, גם ההצלחה שלו וגם הכישלון שלו, זה בא מעת השם לטובתנו הנצחית, וזה לא עכשיו שהקדוש ברוך הוא כועס אלינו, חס ושלום, שונא אותנו, כי יש, זה כתוב, יש תורה כזאת, בקודש המחמם, בתורה ד' כתוב שהקדוש ברוך הוא לא אוהב את עם ישראל. מי שיצא, לא מוצא את הספר הזה, אבל זה כתוב שם. הבעיה, שלפעמים, הוא בא ומשמיע לנו את זה פה, במוח השמאלי, ולמד אותנו את התורה של קודש המחמם.
אחד התורות שהוא משפיע לנו, הוא מאוד נחזור על זה, הקדוש ברוך הוא לא אוהב אותך, הוא מתייאש לך, הקדוש ברוך הוא מתייאש לך. והצדיק נותן לנו את הדעת לעבור את העניין, את הזמן של נסירה, בצורה נכונה. כי אחרת לא היינו אוכלים בשום פנים ואופן, בשום באופן לעבור את זה. בעצם הכל זה בירור הדעת. ובירור הדעת זה לדעת להסתכל על זה נכון. גם שנכשלתי, גם שנפלתי, גם ש... ועליתי וירדתי, זה עצמו, ממקום נסתר ונעלם, רק לטובתנו הנצחית. ומה, איזה טובה יש? אני מוצא את הנפש, לעלות 10 שלבים, אחר כך אני נופל 4 קומות, אז מה הטובה הנצחית? זה, הטובה הנצחית זה רק לזכף אותנו את שורש הגאווה שבתוכנו. יש רמז לדבר, אין רמז נפלא, זה קדוש תורה נפלא מאוד של הגאון מבינה. קצת נגיד, הכל ההנהגה והדעת של ההנהגה לא נמצא במקום נעלם. זה נקרא בסוד הכתר העליון, רק אחרי פרדת המשתלשלת, המשתלשלת עד שהיא מגיעה לה אלינו. בדרך כלל אנחנו לא יודעים איך הדברים מצטערים בכתר העליון, אנחנו לא יודעים איך זה מצטער. אבל יש איזה חידוש תורה של הגאון מבינה שקצת פותח. בגמרא במסכת דברים כתוב שרב פאפה פעם טיפס לסולם ונשבר אחרינו, כמעט נפל בסוף הוא לא נפצע, הוא כמעט נפל וקיבל מכה חזקה, אפילו היה חזקה. אז לא, רב פאפה פלא, מה זה? הוא בא ושאל את אחי ברב, אחי ברב מדפתי, הוא שאל אותו, הוא אומר לו, תראה, אם הייתי נהרג, זה דין של סקילה, זה סקילה. וכי מה, אני עובד עבודה זרה? רב פאפה שאל אותו, וכי אני עובד עבודה זרה שכמעט התחייבתי בסקילה? אז אמר לו, אחי ברב, שאמר לו, שמה הגיע לך איזה מצוות צדקה, ושמה במצוות צדקה לא קיימת אותה כראוי? זה מה שענה לו. כל המפרשים שואלים, למה אחי ברב לקח דווקא מצוות צדקה? מה העניין? להגיד לו מצוות צדקה. אז יש כמה פירושים על פי הפשט למה אמר לו דווקא מצוות צדקה. הוא מביא את הקושייה הזאת בספר כל אליהו בפרשת ראה, בפסוקים שמצוות צדקה כתוב פתוח תפתח את ידך. פתוח תפתח, הטעם של פתוח תפתח זה דרגת ויר. זה הניגון. הניגון של זה נקרא דרגת ויר. הוא אומר, הרבה גם מבינה, שחייב הרב ידע, שמכיוון שהטעם של פתוח תפתח את ידיך, זה דרגת ויר, וזה שלא קיימת את זה כראוי, מה קרה לרב פאפה? דרגת ויר, הסולם נשבר. מזה הוא ידע, וזה ככה גם מתרץ, שמזה חייב הרב ידע להגיד לרב פאפה, לחזק את זה למצוות צדקה. אם נתבונן, כנראה זה חידוש עצום של הגאון מבינה, אבל אם נתבונן בזה, ידוע שהפעמים של התורה נמצאים בכתר. הכל יורד ומשתלשל בעצם מהטעם של התורה. ובטעם, מי שיכול להבין משהו, טעם מאוד נעים לשמוע. אם יש בעל קורא, טוב זה מאוד, זה משמח את הלב, מרומם, לשמוע את זה. מישהו יכול מהטעמים ללמוד, לא מהמילים שהוא אומר, מהניגון, יכול ללמוד איזה דבר תורה מהניגון, יכול ללמוד איזה דבר תורה מהניגון. עכשיו נשים לב, בניגון, זה נקרא שבכתר אין שום השגה, יש שם ניגון, יש שם שום השגה. אבל לטעם יש שם, לכל טעם יש שם. תשימו לב, השם, התחלת ההגדרה, זאת אומרת, זה התחלת הירידה ממקום הנעלם, הכתר, אלא השגה השכלית, זה השם של הטעם. וכי ברב היה כזה חכם גדול שידע להגיד לרב פאפה, איך ההנהגה מהכתר דרך השם של הטעם, יש שם ניגון דרגת ויר, יש שם של הטעם שנקרא דרגת ויר, וזה השתלשל שהסולם שלך נשמע. וידע לקשר את כל, ידע לקשר את זה. וזה הצדיק, הוא, קודם כל הוא אומר לנו כל הזמן, תפללו בניגודים, עכשיו זה, הניגודים והכתר. אז לכן הוא,
הרב אומר כל הזמן, אני מתפלל בניגונים, הוא אומר שהמתפללים הכי גדולה של זה הניגונים, אפילו עם אדם לבד, או בתיקון הכללי, לא משנה, להתרגל לנגן, הרב אומר כמה פעמים, שהניגון בתפילה ממתיק את כל התפילים, ומהניגון הזה, כמה דברים משתלשלים, כמו עולם הקטן של עולם הניגון, משם משתלשלים כל ההנהגה, אז אם אדם עכשיו משמח את עצמו, בניגון של תפילה, כמה השפעות, מי יודע כמה בעלי תשובה נעשה בזה, אדם מנגן ומשמח מהניגון הזה, יש על הדעת, יכול להיות שעכשיו, אם יש איזה מניין, היה שם ניגנו, בניגונים של הרב, שחרית, אבל זה היה חגיגה שלמה, רגע שאני בחתונה, השחרית הזאת, ואמרתי, אגב, אני לא יודע כמה, מי יודע מהניגונים האלה, כמה בעלי תשובה נעשים, כי זה יורד מעולם הניגון, אל השם של הניגונים, תקרא לזה כך, כל הניגונים, אחר כך הם יורדים למילים, ומאה מילים הם יורדים לעולם המעשה, הם יורדים לעולם המעשה להנגות, להנגות שפות הם יורדים, יהיה רצו שפות. שההנגה של דבר, אנחנו נצטרך להיות שעבוד לכולם, אני אגיד לך משהו, אין שום ספק שכל העולם מתהפך, נכון שלא כל אחד מרגיש את זה וחווה את זה באותה מידה עצמה, אבל ככל שאתם מקורבים לצדיק האמת, אז יותר כל הסדר של ההנהגה. אבל בסופו של לפני 30 שנה, הייתי כאן בבני ברק, אז היה איזה יקדי, היה תלמיד חכם, השחרי שלי. אני צריך לעבור עליו כל מיני, ואז היה פעצה, אז רק בגלל זה אפשר לדבר איתי, וככה לא מדבר, עשינו את זה. אז זה עוד איזה שבורים עמוקים האלה, שככה זה היה. ההנהגה מאז עד היום מאוד מאוד השתנתה, ולאט לאט לכל עולם. כל אחד לפי מקומו, ככה זה מצטער את ההנהגה. אבל בעצם היום זה כבר בכל העולם, רואים להכל הכל מתהפך. איך שזה נראה, לא שזה לא הולך להפסיק, זה הכל הולך ומתעצם. מה יש לו לתאר כל ה... ברור שם, אני מציע לא לשמוע חדשות. אני לא יודע מבחינה רוחנית יש בעיה, נפשית מתי שיש בעיה. זה, אתמול יושב איתי מישהו חצי שעה, אני הקשבתי לו, אמרתי לו, תגיד, אני שומע חדשות. מה זה? אמרתי לו, חצי שעה אתה מספר לי מה שקורה, אני מרגיש שאני צריך איזה תרופת הרגעה אחרי זה. ואני אומר, משהו להרגיע את הנפש. הכל משומע לגמרי. משהו שתגיד לגמרי. עכשיו, הם אפילו נלחמים, הוא סיפר לי, הם נלחמים, הם אפילו לא יודעים מה זה. הוא סיפר לי שהיה שבוע רעיון, עם מישהו שעומד באחד מארגני עשרות המחאה, אז שאלו אותו ברעיון, אמרו לו, תגיד, על מה אתם מתנגדים בדיוק? הוא לא יודע, הוא אפילו לא יודע על מה הם מתנגדים. הוא אמר, רגע, ברעיון, הוא סיפר לי, הוא אמר, ברעיון, אני אלך לברר בגוגל, אבל אנחנו מתנגדים. אתה למדת על הראש. אתה יום ולילה עושה את היום לעשות הצרות, אתם גם מדברים שם על זה, וזה להרוג את השם. אתה אפילו לא יודע בדיוק מה אתם מתנגדים. זה סיפור אמיתי. זה שסיפר לי אתמול, לא, הוא אדם רציני. הוא אמר להם ברעיון, נבדוק בגוגל על מה אנחנו מתנגדים. זה אתה עושה את כל הדברים, אתה לא יודע בדיוק על מה אתה עושה. זה שיגעון כזה, כי למה? מה באמת עומק הדבר? הזמן זה תלוי באיזה שלב אנחנו נמצאים. הרבן נוערי כותב בעניין אחר, לא בעניין שלו. בעניין אחר הוא כותב שכשמתחיל לעזור פנים בפנים, אז הקליפה משתוללת, כי היא מרגישה שהולכים לעבד אותה. עכשיו, הנשמות מסכנות, כל יהודי היום ש...
הם לא מרגישים, הם משתוללים. כל ההשתוללות זה לא מהיגיון, זה לא דבר הגיוני. זה נובע מפחד שמרגישים שהקרקע הולכת מתחת לרגליים. הם לא יודעים מה הולך להיות מחר, אבל בפנימיות של הנפש, לא בא זה. הם מרגישים שלא יהיה להם חיות, עוד רגע לא יהיה להם שום חיות. זה פחד עצום שתוקף במצב הזה. וזה לא יעשה שום דבר, זה... הגמרא אומרת, מתי שמתנזים, מסכת עבודה זרה, בדף בית המוקד, כשהוא בא לישראל, שהכוונה זה, כשהוא בא, זה גוג ומגוג, זה כל מה שקורה, זה הכל גוג ומגוג. אז בא ושואל, על מה באתם? הלשון בגמרא, הוא בא ושואל, לא כתוב מי, הוא בא ושואל אותם. אז הם אומרים, על השם ועל משיחו. מיד הוא יצטרף אליהם. זה כנראה שהגמרא אומרת, הוא עוד נעלמת, הוא בא ושואל אותם, הוא בא ומצטרף אליהם, זה לא הכל פרט ופרט, יש לו את הניסיון הזה. אז הגמרא שואלת, ומה כזה? שומע אותם שהם אומרים, באים על השם ועל משיחו. מה כזה? אומרת הגמרא, צוחק. שם השמיים יצחק. על מי אתם באים? על השם ועל משיחו, זה כל זה, זה פניקה, זה היסטריה. ולמה היסטריה? כי הוא לא חז בעומק השמות הם מרגישים שהכל המציאות שלהם הולכת ורועדת. אין להם מחיזה. זה כל יום הולך ומצטרף. זה כל השיגונות של העולם. היום, מה שהוא סיפר לי תמיד, זה נראה כאילו, הקדוש ברוך הוא לקח את הגדר של אברבנאל, שלב ראשון הקיף את ארץ ישראל, שלב שני הוא רצה להקיף את כל המדינות באברבנאל. ממש, כל הדברים שונים לגמרי. מאיימים באטומים, שמים, כאילו, ולמה? אני אעשה לכם, מה אתם רוצים לזרוק אטום אחד על השם? אבל זה לא זאת, כי זה המאורעות האמיתיים. המאורעות האמיתיים זה התעוררות כוחות הקדושה, במלחמה. לכן זה כל ה... זה הזויים. זה אני אגיד לכם, אם הזכרנו את זה, איך זה כתוב היסוד הזה, בשאר הפסוקים, על פרשת לך לך, רבנו הרי שואל שאלה, כתוב שבאו ארבעת המלאכים, ולכם מחמשת המלאכים. עכשיו, אם אנחנו מסתכלים, מי זה ארבעת המלאכים, כתוב לעומר, המרפל, תתעל, לא לומר מה מרפל, המרפל, תדעל, ו... היה עוד אחד? שינה? נדמה לי ששינה זה שם מקום. אל השר, אל השר. כן, אל השר. אז עכשיו, אני לא יודע, אני אגיד חמישה סתום ועמור, מה שהיה פה בא. עכשיו, ארבעת המלאכים, מלאכים של מעצמות, זה נמרוד, כל בבל, ולשר זה מלך, זה מלך, הם מעצמות. המלכים פה שהם באו, שם מלכים שבאו ללכם איתם, מלך סדום ועמורה, מה הם היו? היום איך הם קוראים להם? אולי ראש מועצה אזורית. הם היו מהמים להם, עיר אחת, שתיים, עליהם כמה ערים קטנות, מלכים האלה. ומאיזה מרחקים באו? לכם, פרס ועיראק זה בין 1,500 ל-2,000 קילומטר. כל זה באו לפה. של מה? ולפני זה כבר 12 שנה, כבר לא היו לוגוסים למרפל. מה עכשיו נזכרתם לבוא ללחם? אומר רבנו הרי כזה שכל העניין שהם באו ללחם, זה רק היה תירוץ. לא זה היה האמת. זה רק היה הלבשה של כל הנקודה. בגלל אברהם אבינו הם באו לארץ. אברהם, זה בכלל קושי. מה אכפת לכם לאברהם? הרי הוא היה אצלכם. משם הוא בא, אברהם. וכשהוא היה אצלכם, מה הוא עשה לכם? רק צרות. החזיר את כל העולם שם בתשובה. המרפא זרק אותו לכבשן האש ויצא חי. אז מה עכשיו אתה צריך לבוא, להרוג את אברהם פה בארץ, או להרוג אותו או לקחת אותו. אבל העיקר לא להשאיר אותו פה בארץ. מה שפה בארץ, מה שפה בארץ?
לכאורה על פי הפשט, מה הם היו צריכים? לסמוך שהוא יצא מהם. אומר רבי חנינא קדוש, כשאברהם הגיע לארץ, הוא התחיל לעורר את הייחוד העליון, והשפילה התחילה להוריד את כל השפע לארץ ישראל, והם הרגישו כמה צמצום של שפע וברכה, המטרה להיחסם להם. ברגע שהרגישו את זה, אין להם שום מהות אחרת, אין שום מציאות אחרת, רק לבטל את התהליך הזה, שלוקחים להם את השפע. הם הרגישו שלוקחים להם את החיות. אז כאלה, זה כתוב לשאר הפסוקים, אבל לא, זה דבר נורא מאוד. והם ידעו שאברהם הוא זה שעושה את היחוד. לכן הם חייבים לבטל אותו. משהו בבחינה שאמן רוצה לבטל את מרדכי. פרקליטות, אני לא יודע, אני לא רוצה להגיד לשון הרע. לשון הרע. אבל זה, אני סתם אמרתי בבדיחות, אז זה ודאי לא לשון הרע. זה, אבל כל הנקודה הזאת, כשיש צדיק, מבחינת יסוד אבא, אז אין מצד השמור של עולם ישראל, ואין מצד השמור של האיחוד העליון, הקליפה, את כל הכוחות שלה תכוון כנגדו, כי הם יודעים שזה רק לו. שמה? הנסירה הכי קצר? כן, אני אגיד. עכשיו, אני אגיד לך, את הנקודה הזאת, לא כתוב מפורש מתי היא התחילה. זה לא כתוב מפורש מתי היא התחילה. ויש גם מחלוקת במפרשים, יש דעה שאומרת שהנסירה הייתה כמעט כל ה-70 שנה. וזה היה כבר סוף הנסיר. אבל זה לא... רוב המפרשים באמת היה בסוף ה-70 שנה, הנסירה. אבל לא ידעו את הזמן המדויק של הנסירה. חיפשנו. אבל... הוא הצליח להביא את מה שהוא רצה בעצם, את הקהל. יש פה ככה, כמה שאלות. יש פה כמה שאלות. א', למה היה סקרן? אפשר להגיד, זה ממש דברים שצריכים לדייק ודברים שמדברים עליהם. אמרנו שהיו שלוש ניסים. נס אחד זה שבאותו רגע זה חזק. נס שני שהסקרן המשיכה. נס שלישי שהתגברה מאוד. השאלה, זה נושא אחד, נושא נוסף שקשור לזה, כל שנה ושנה, למה צריך שיהיה זה? זה הרת יסוד אבא. כל הכוונות של פורים זה הרת יסוד אבא. למה צריך שיהיה הרת יסוד אבא? עכשיו יש המניה. אם, הרי זה היה לפני 2500 שנה, זה שלא 2500 שנה, כל שנה בנסיעה, אז למה צריך את הרת הזאת? מלא, אם אתה נגיד שלפני הגאולה צריך עוד פעם, זה התחדש לפני הגאולה. למה בכלל שפורים? בפרי יצחקים, אבינו הרי אומר, מאהבתו לעם ישראל נתן לנו את המתנה. זה שכל שנה יש פורים, זו מתנה שהקדוש ברוך הוא נתן לנו. זה לגבי השאלה האחרונה. לגבי הנקודות קודם, יש באמת ספק, יש בזה ספק, כמה היה צריך להיות כדי שיהיה ונהפוך או שיש דברים יהודים בסלם. זאת אומרת, בפשטות, רגע שחזר להיות פנים בפנים, בגלל קליפת המן המלאק, שהקליפת אותה חשקה, היה צריך שיהיה את הפעולה שהאמת הסעדה בה ממשיכה להעיר, לפחות עוד כמה ימים, כדי לבטל אותו לגמרי. זה היה צריך. אבל גדולת ההערה הזאת, זה ספק אם היה צריך. זה לא מוחלט מהמפרשים. הנקודה הזאת. כן, כן, יש צד להביא שגם זה היה מתנה. איזה נקודה. ודרך אגב, איפה זה? הכל הדברים שדיברנו, זה הכל כתוב במגילה. זה סודם של הדברים. הערת הסודה הבאה נקראת על שם הצדיק. והערה הזאת כתוב שיצא מהשכינה, והשכינה נקראת המלכות העליונה. וזה רבי נורי כתוב. אחרי זה כתוב בפסוק,
יוצא מרדכי מלפני המלך בלבוש זהב ועטרת זהב גדולה. עטרת זהב גדולה, עטרת זהב זה הערת יסוד אבא שנמשכה ממרדכי, גדולה זה הגדלות שהקדוש ברוך הוא הוסיף, התוקף הנוסף שהקדוש ברוך הוא הוסיף בהערת מרדכי, בהערת יסוד אבא. זה לא ברור לגמרי, זה לא ברור לגמרי, האם היה צריך את הגדולה של הערת יסוד אבא כדי לבטל את אבא. ליתר ביטחון. זה הקדוש שלא צריך ליתר ביטחון, זה אנחנו צריכים. אצל הקדוש הזה מאוד מבין. אני אגיד לכם משהו, כיוון. אני אומר, זה דברים, בעצם שאני צריך לדייק שם כל מילה, זה הדברים, יש הרבה מאוד חדיה, מגדולי המקבלים, הוא תן בכל השאלות האלה. הוא מאוד מתקן, הוא מאוד מדייק ב... במילים. מה שנראה לנו כיוון, קצת להסביר את זה, זה בזאת שאת הנושא הבא של כל הסיפורים, זה הירידה רוחנית הרבה שהייתה לעם ישראל באותו הדור. הייתה ירידה רוחנית מאוד מאוד גדולה. וזה כתוב כך, נהנו מסודתו של אותו רשע, וגם כתוב בספר, אנשים נוראים. אתה צריך לדעת, באותה... בבל פרס באותה תקופה, קליפה נוראית. זה היה סעודת השבראש. זה, נראה, שנה שברה, אמרתי, הייתי בשיעור בתל אביב, שבעבר, היו אירועים בטבע. אמרתי להם, תראו מה זה, זה, מה זה ירידת הדורות. אתם עושים מסיבה יומיים, ואתם עושים מחשיבי העלמת מוכין. תראה את זה, לא צריך שום דבר. 180 יום. 180 יום מסיבת טבע, מסיבת טבע הכי גדולה שאתה בעולם. שבעה ימים האחרונים היה לה משהו שם, אבל זה מארגן מסיבות שיכול לעשות 180 יום מסיבת טבע, אין אף אחד היום בדור שלה. טוב, זה אמרתי לך, אל תתייעשו, אל תתייעשו. נגיד את הדורות. מה זה? הסמורה. אתה רואה, ומה היה כל הזה? מה הם עשו שם? לפי היום האחרות, אתה לא יודע מה היה כל המסיבה הזאת. על מה... שורות החדושים, מה הם דיברו? מי יותר יפה? אתה רואה איפה הם היו שקועים? מה? הכל עולה לי כבר. פרס בבל, זה היה מרכז התנועה שלנו. אני אומר את זה, אני אומר, לא ראיתי את זה כתוב, צריך לחפש, אני לא יודע, שיכול להיות שכל הלכת יסוד אבא, זה היה עם ישראל להתעלות מהירידה הרוחנית העצומה שהייתה. הלכת יסוד אבא מבטלת את אבא הזה, היא מעלה מאוד לנשמות. כלפינו, מה זה הלכת יסוד אבא? מתגלה תוקף ההתגברות בין נשמות. אז להיות שכל הגילוי של הרבה הגדולה הייתה בשביל ישראל לעלות מהמקום, מבחינה רוחנית לעלות מהמקום. כן, אבל תראה, כן, אבל באמת זה שתי צדדים באותו דבר. ברגע שנשמת ישראל מתעלות מהאחיזה של הקליפה, מיד מיד לא תגזרות. זה באמת שתי דברים, זה שתי צדדים, בעצם בשורש זה אחד. והגזרה הייתה, הגמרא אומרת, הקשרות של עם ישראל היא מתוקת. אז זו שאלה, השאלה הזאת היא, אז אני אגיד לך, נכון, אתה צודק במה שאתה אומר, ברב פעלים, חלק א', יש לו, לבן ישראל, אתם יודעים, מכירים, יש סדרת שירות, תשובות, זה שוט, רב פעלים של הבן אישך. אז יש באורך, אני רואה דעה, ויש גם נכנסות לשאלים. שאלו אותו שאלות בפנימיות והוא עונה. יש לו תשובה, זה תשובה חטא. סוד ישרים תשובה חטא וחלקה ברב פעלים. ואז הוא שואל את הסיבות האלה, אבל הוא יצא מנקודה מאוד חמורית. שדיברנו,
דיברנו עכשיו, היא הייתה הערת הסוכר. בוא נדייק בתאריך. אמרנו שבת המלך זה בין, זה לניסן וניסן. זה היה כל הנס, נכון? בעצם אז השכינה חזרה להיות פנים בפנים. האור של הסוכר, שצריך אמור להסתלק בפנים בפנים, המשיך להעיר, ובתוקף גדול. אז זה כתוב במדרכה הייתה מלפני המלך. השאלה בן איש חי אומר, רגע, הרי כל בטאת בא כאן, יצא היה תסוד אבא והיה רגע, ואתה איך עושים בכלל, אנחנו לא עושים בכלל בן ניסן, איך הגיע? הרי כל שלו בשביל הזה עם ישראל יצא בטאת בא במצרים פסח ואו, בסיוון, שתי דעות בגמרא, אז עושים שבוע. לא בדבר שנה, יום הדין, כי אדם הראשון חטא ו... יום כיפור, כיפור קדר רבי אליעזר, זה הקדה, לא? כל דבר ודבר יש לו את השור. אנחנו עושים למה לא? כי הנס היה בכלל בכסלב. על היסוד הזה, יש לך שואל, שאלה, זה הגיע לאדם. אז מה אומר בן איש חי? אומר בן איש חי, אי אפשר לעשות את זה בטאת בניסן, למה? כי אין מה... יש כבר פסח. איך זה קורה בפסח? אני אומר, לכן לא היה, לכן לא עושים פסח. ב-י"ד וט"ו ו' באדר, אז הוא אומר, הבן איש חי אומר, שהערת הסוכה התחדשה, ביהודה לד, ביהודה לד, זאת אומרת, שלפי הבן יש לך יוצא ככה, שהיא נעלמה הערה הזאת, נעלמה, 11 חודש אחרי זה, בזמן המלחמות, היא חזרה, והימים שלך, אנחנו היהודים, אז התגלה פעם נוספת, הערת הסודה. זה המסכם של הבן יש לך, זה, בסוד ישרים. יש פה, נגיד פה איזו נקודה, וזה זה קשור בעצם לכל העניין, שרבנו הרי כותב שזה מתנה, אבל אם כל זה שזה מתנה וזה חסד, מתנת חינה וזה חסד, יש לה ייעוד לפעול איזה פעולה. זה כזו שהוא לא עושה, זה שום דבר שלא פועל. יש כזה כיוון, שהערת יסוד אבא שהתגלתה בניסן, זה לא באותה בחינה שהייתה באדר. באדר היא כבר הייתה מופחת. ולמה? מה הסיבה? כי הערת יסוד אבא היא כל כך גדולה, שאם היא הייתה קצת יותר, אם הייתה כל שנה, בעצמה הראשונה שהייתה כבר שהייתה בתת זין בניסן, והרמה זה היה פה יותר מדי מרצון הקדוש. עכשיו, למה זה, איפה אנחנו רואים שהיה איזה את הבן תלו בטת זין בניסן, ואת הבנים שלו תלו בי"ד ג' וי"ד באדר. תלו את הבנים שלו. עכשיו, הבנים ביחס אליו, הבן הרי אומר, הוא היה שורש התאומה, והם היו אנשי התאומה. זאת אומרת, שלבטל אותו היה צריך תוקף גדול מאוד בהערת יסוד אבא. אבל לבטל אותם כבר זה נקרא ענפי הערה, יש תמיד כל דבר, עצמות וענפים, זה כבר ענפי הערה. זה עוד דבר, שזה כתוב, הגמרא אומרת, אדר וניסן חודשי גאולה, סומכים גאולה לגאולה. מה זה קשור לגאולה? באיזה אופן? ניסן זה גאולה מצרים עתידליות, ניסן עתידים להיגאל. לכל שבט יש חודש בשנה. מי זה היה חודש של חודש ניסן? יהודה, שזה כנגד משיח בן דוד. וחודש אדר זה כנגד יוסף, זה כנגד משיח בן יוסף. הערה של יוסף, השלמות הערה זה במשיח בן דוד, והדרגה מתחתיו זה משיח בן יוסף. אז זאת אומרת שהקדוש יחזיר להעיר את יסוד אבא במדרגת משיח בן יוסף. והיא התקלתה בזמן הנס עצמו שתלו את המן, זה היה בחלק משיח בן דוד. אבל... אחר כך,
בשביל הניצחונות של המלחמות שהיו, חס וחודש אחרי זה, זה כבר היה בבחינת משיח בן יוסף. כל שנה זה מאיר בבחינת משיח בן יוסף. לא בבחינת משיח בן דוד. אה? וזה, לכן זה באדר. זה הפנימיות, למה זה בעצם באדר. לכאורה כן. כן. זה נעלם וחזר בלתיים. זה, אתה רואה דבר פלא. לגלות את ההערה הזאת, זה מה שרבנו אומר, שעולם לא הייתה כזאת ההערה, ובפריץ כתוב, מאיפה היא נמשכה ההערה הזאת? מי רטלה? ויש את זה לא יקדע. זה לא השורש שורש עולם הצילות, זה שורש הגאולה. זה ברדלה. מי יכול לגלות את זה? רק מרדכי יכול לגלות את זה. למה מרדכי יכול לגלות את זה? רבנו הרי כותב, כי הוא לא היה בסוף שבירת הכלים, זה אחד מהנשמות שברחו מאדם הראשון, כל כך גבוה. זה עשינו לדבר פילי. מה כתוב בסוף המגילה? עשוי לרוב אחד. איך עשוי לרוב אחד? כזה ישועה מביא לעם ישראל ורצוי לרוב אחד? מה יצא להיות? כל מה שאתם אומרים, זה קל לי לקדושת מרדכי ואסתר. זה מהצדיקים של... מה כתוב? שבירה בסוף שבירת הכלים. איך הוא רצה לרוב אחר? אבל אני יודע שברגע שהערת יסוד אבא שהייתה בזמן הנציס תלקה, אז מרדכי כבר לא הכיר את מרדכי. זה כבר לא... הוא צדיק, רצוי לרוב אחר, הוא משעס לנגל, אבל זה כבר לא זה. זה כבר לא הבחינה שהתגלתה ברגע הנס. וזה פלא, זה ממש פלא, לראות איך שההסתכלות שלנו על הצדיק, זה לפי גודל הערה שעכשיו נהירה בו. ובפרט כזה צדיק חייב להיות מבחינת התגליה והתקסיה. למה? כי ההתגליה שלו הוא כל כך גבוה, שאם זה יהיה בתמידות, זה כבר יהיה, אצל מי זה יהיה בתמידות? זה משיח. משיח זה כבר זו, זה כבר יהיה גילוי בתמידות. אבל עד זמן הגאולה זה סוף שזה יהיה. טוב, מצד ההנהגה, אני לא יודעת שזה יהיה. זה פועל את הגאולה יותר מהר מה ש... כן, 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 לגמרי, מה שכך זה, וגם, היום היה לי איזה שיחה משהו, אז אמרנו, עלה הנקודה שאי אפשר להגיע לגילוי כזה גדול רק על ידי ירידה כל כך גדול. זאת אומרת, בעצם, מכוח הירידה של עם ישראל בגלות בבל, כתוב, לא מסתובבת של אותו משל, אולי נשים נוחיות, זה לא היה פשוט, בבל זה לא היה מקום פשוט, בבל בפרס, לא פשוט. בעצם, מכוח הירידה, צריכינו לכזה גילוי גדול. איך כל הירידה מתהפכת לטובה, ואנחנו רואים את זה פה בחוש. והצדיק יודע שיש מדרגות שאי אפשר להשיג אותן בשום פנים ואופן, רק על ידי ירידה עצומה. לנו אסור לפעול ירידה. אבל לצדיק יש בחינה. מאיפה אנחנו לומדים את זה? יש כמה מקומות אחרים. כשרבנו, כשהוא נסע לארץ ישראל, אז יש את הסיפור של הנסיעה, מה שהיה באיסטנבול. מה היה באיסטנבול? רבנו ירד לקטנות שבקטנות, אז רבנו לא עשה, הוא לא התחפש, אלא הוא נכנס ממש, הוא כל כולו נכנס לתוך הבחינה של קטנות. כן, למה רבנו? שרבנו אמר בעצמו, כמה קשה היה לי לצאת מזה אחר כך. הוא ממש בנפש נכנס לתוך הקטנות. רבנו, מה, יש לו שם שם מילתא דשטותא ורב עם אנשים חפים, שבאבניק באיסטנבול, עם אלה כזאת בחינה. והפלא הוא שרבנו, למה הוא עשה את כל זה? רבנו אמר, גם הצדיקים גדולים לא ידעו את הסוד הזה. לכמה קטנות, לאיזה קטנות צריכים לרדת כדי להגיע לארץ ישראל ולגלות את כל הסוד הזה. רבנו, כל התורה שלי עד ארץ ישראל זה פסולת. מה הוא השיג בארץ ישראל? אנחנו לא יודעים, ערך אפיים ועוד כמה רמזים יש לנו. אבל מה הוא השיג רבנו? תיקון כל הבריאה הוא השיג. שהוא לא יכל להעלות לכזה גדלות בלי ירידה לכזו מקדמות.
זה לא נורא המהלך הזה. אבל ככה זה גם היה למעשה, כדי לגלות הערה כזאת גדולה, לרדת לקדמות גדולה, היא התגלתה, פעלה את הפעולה שלה, כל שנה היא בבחינה מסוימת מתחדשת, הערת הפעולים, ואנחנו רואים שהיא חייבת להיעלם. זה שאלה באמת שצריך קצת ממש להעמיק בה בנקודה הזאת, כי מה שנראה שעכשיו פסח זה נקרא בחינות הגאולה שלנו, וזה על הערת פסח כתוב והעבור בארץ מצרים, אני ולא מלאך, אני ולא סתם. זה התגלות מלכות השם. עכשיו, אי אפשר להגיע להתגלות מלכות השם, רק כדי שיגדיל לזה התגלות הצדיק. שזה יסוד הבא. אחד הפירושים, פעם היו כל ההתחלות מפסח, ועכשיו מפורים, זה שעכשיו, שאי אפשר להגיע לשלמות ההתחברות עם הקדוש ברוך הוא, רק על ידי הצדיק. שזה הרת פה. למעשה זה גם, זה מה שקרה גם בחטא העגל. השורש פה זה ממש מתן תורה עצמי. דבר את עמנו ואל ידבר עמנו השם פן נמות. משה רבנו היה קשה, כמה אתה רוצה לשאול? אבל הקדוש הוא אמר, הייתי משה דיברו, צדקו. שם התחיל להתגלות לעם ישראל בעצם, השורש, התכלית של כל עם ישראל, של כל יהודי, של עם ישראל בכלל ושל כל יהודי בפרט, זה דמיקות בקדוש ברוך הוא. זה התכלית של הכל. וככה זה יהיה לעתיד לבוא. ועדיין, ועדיין כל זה אי אפשר, אלא דרך ההתקשרות עם נשמת הצדיק. אז זהו, זה שאלה גדולה. תמיד, ככה, צריך לדעת, מתחילת הבריאה, ודאי שכל הזמן יצא את הנקודה של הצדיק. אבל זה משתנה, זה משתנה, כפי, ככל שהדורות יותר יורדים, כך מתגלה יותר ההתקשרות עם הצדיק. לכן, גם נשים לב, הכל, הכל, הכל מושפע על ידי הצדיק, זה כתוב בזוהר הקדוש במפורש. כתוב בזוהר, יש מהדורות של הבן איש חי, של הספר הבן איש חי, שהוא מביא את זה בהתחלה. רבי אבא, היה מגדולי תלמידי רבי שמעון, כתוב שהיה לו סרוטט על עץ, דמות יוקנו של רבי שמעון. וכשהיה רוצה לעיין בסודות התורה, היה שם את דמות יוקנו של רבי שמעון, ומסתכל עליו ומשיג בתורה. שיש כאלה שאומרים שההתקשרות זה, בסדר, בטעות, בשגגה, שזה יש לזה, זה עניין של עבודה זרה, רבי אבא עשה יותר מטעם. אנחנו אומרים הרי נתקשר. רבי אבא היה לו ציור של רבי שמעון. וכתוב בזוהר, ועל ידי זה השיג השגות בתורה. למה אמרנו את זה? כי נקודת הצדיק היא באמת מבריאת העולם, יש נקודת הצדיק. אבל ככל שהתורות יותר יורדים, אנחנו רואים שהגילוי והחשיבות זה הרבה יותר בתוקף. מה? כן, אני נגיד מה ההבדל. ההבדל שהעבודה של ההתקשרות וההתקשרות עם הצדיק היא מאוד מאוד מוכנית ודקה. ובאמת שם הדיור לא פשוט, אנחנו שהכין טעו בזה. אחר כך עם ישראל טעה במשה רבנו, אז זה בירור לא פשוט. ככל שהנשמות יותר יורדות, יותר מתגלה להם בלב הצורך וההשתוקקות להתקרב לצדיק. בדורות, או בצדיקים גדולים, שיש להם התקשרות עם הצדיק מאוד מוצרית. הצדיקים שלפעמים הם גם לא צריכים לדבר על זה. למשל, יעקב, מי יותר מקושר עם יעקב מיוסף? אלה תולדות יעקב יוסף, בידוע ש... כל המרכבה, באותו הדורות האלה היו יעקב ויוסף.
תראה, יעקב יגיע למצרים, אחרי הפגישה הראשונה שהייתה להם, 17 שנה, יוסף לא הלך ליעקב. 17 שנה הוא לא ראה אותו. זה פלא. כמה חזר מדברים על גודל האהבה והחיבור שהיה בין יעקב יוסף, הוא לא הלך לפי 17 שנה. לפי הפשט, הוא לא רצה שיעקב ישאל אותו איך הוא הגיע למצרים. לא רוצה לדבר על האחים. אבל לפי הפנימיות, הם היו כל הזמן צמודים ביחד, יעקב ויוסף. שנייה אחת. כי העניין של ההתקרבות הפיזית, ולצייה של הצוות, כשיש ירידה גדולה, זה בא יותר לידי ביטוי יותר בהרגשת הלב ובצורך קשה. יש מקום שרבי נתן אומר, שבעצם כל סיבת הירידה של הדורות, זה לאותם נשמות שלא יכלו לגלות את החשיבות, את ההתקשרות עם הצדיק במקומות רוחניים דקים, אז ירדו לאן שירדו. שירדו הרבה, כדי שיבינו את העניין של הצדיק. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לאלוהי נשמעת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות. הירשמו לערוץ של הרב וישארו מעודכנים.